גשם? גשם. בסדר. כאן יש פלפל. זה של גשם הגדול. הנה. אוי. Non passarlo più, poi lo proviamo. Voglio mangiare. No, amore, non si mangia la perfetta. Vieni, anniversario di stazzaca. יאללה! מה? אתה משם ואני משם, טוב? טוב. יאללה, תלכו שם. איפה שהכיסא שלי. גם אתה איפה שהכיסא שלי. אפי, גם אתה. גם אני. גם איפה שהכיסא שלי. הצבעת. אני כאן. אפשר לעשות, אפשר סטריסה. אפשר סטרישריה. כן. טוב. אפשר גם לשבת ברצפה. יופי. אתם רוצים. תודה. מה עושים? לקפוץ. פאפי, עושה מה שאנחנו עושים. פאפי לקפוץ. פאפי לקפוץ. הופ. לא, הוא עושה ככה. פאפי לקפוץ. כל הכבוד, פאפי. הוא עושה עוד פעם. פאפי. זהו, לשים. מצוין. תודה. Capisci? יאללה, אמרי, בנגות מהר, נכון את הצגה? אני עושה מים. גם זה שלך. אפשר לעשות ככה. תראו פאפי מה עושה. פאפי זה רעיון טוב. אחלה. אני הגננת. הנה זהו. זה סיר נורמלי. שיר נורמלי. שיר חנוכה, אתם יודעים זה, הלבן הזה. אתם רוצים שיר חנוכה. סביבון סוף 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 חנוכה וכשרדוב חנוכיה לי אס סורקת באס E poi c'è... בנוחות. אני בלק הקו ודחמן שפוי בנוחושת. שכלי גרס וידנו אור בעת כל אחד הוא אור קטן ויש מה שיר עושה לחלוקה? יש גם... ומה עוד יש פאפי? שזה חלוקה. זה חדר הספגניה יש.
אני לא זוכרת. אתם רוצים מאמן שירים בחנוכה? שיר אחד ואז הולכים לישון. אבל עושים גם ככה, רק ככה. אז נעשה את ככה. קודם. לא, קודם שיר. האח שלך עושה סטרצ'ינג. מה? עושה דג. די, פלפטה. הנה. אבל לעשות ככה. פיאנו, פיאנו. גם אהרון עושה. רק אני משחקה. אוקיי. ואתם עושים טוב, andiamo a dormire, לילה טוב לכולם. לא לעשות ככה. פפי, תעשה ככה. כן. ככה. מה עוד? עוד. אני חלום שלי, אתם יודעים? סיימנו. להתראות לכולם. איזה הצגה! כל הכבוד! ממש יפה. כן. הצגה ממש יפה. עכשיו, דינתי. פיפי. באמצע זו. זה כולם. No, zero. Bueno, Aaron. זהו, גו. מה לעשות שעוד הייתי פיפי? בסטה. זהו.